אז מה קורה חברים? כאן דרגון קראפט, לא עוד סרטון חדש. בסרטון שלהם אני עומד לשחק רובלוקס בפעם הראשונה. הבאתי שני חברים שעזרו לי, הראשון זה בלוס, השני זה נועם, ובואו נתחיל! יאללה! מה הדבר הראשון שעושים? וכן, שכחתי להגיד לכם, יש לי דברים, כי הקלטנו, עשינו כבר סרטון, אבל זה לא הקליט לנו. טוב, אתם יכולים לדבר, יאללה. כן, יאללה. הדבר הראשון שהבנתי, הדבר הראשון שהבנתי במשחק הזה, זה שצריך לקנות דברים טובים, לגנוב לאנשים, וכן. שקוראים למשחק לגנוב את הריקבון מוחי. טוב, יש לי... בלוס, אם אני עושה ריברס, את הדברים שבמכונה נעלמים. אין לי מושג. טוב, תיקח את גורילו ווטרמלון דרילו. כן, דרגון וכן בלוס. קוראים לי דרגון קראפט. תרביץ לי. למה? היה. ואני לא יצא לי לבדוק את זה. ונאו, חסר לי שתי טרללר לכל הסלר טרללרים שלי. איזה טרללר אתה צריך? קנדי וריינבואו. וחכו שנייה. קנדי ומה? ריינבואו, אני חושב שאומר. למה בלוס בממתנה? כתבתי לו למה בממתנה. אפשר את הדבר הזה שיש לך בקומה השלישית, הוא נראה מגניב. מה? כן. סבבה. באמת? אין סיכוי. כן. מה אין סיכוי? אין סיכוי שאתה מביא לי אותו. הוא ספיקת, לא? ספיקת זה טוב. כך. טוב, תודה. קח לספר וקח לעצמך. זה חמוד. נועם, בוא תעזור לי. מה אתה צריך בשבילי? בוא רגע. יש! אני מצליח לגנוב! יש! הוא אומר לי, אני יכול לקחת את זה. 57,000 בשנייה. רואים לזה סהור. סהור, אתה יודע לקרוא אנגלית? קוראים לזה סהור. לא, סהור. פוסט. איך? זה ליטרלי TE. אבל זה T. לא! עזוב. TE, מה נוצא לך? T. אתה תראה שאפילו יפתת את הסהור. למה בלוס בממתנה? לא! גונבים לי! יפה. לא. אפשר אותו לספר. טוב, תיקח. מנהל לא הוואטסאפ. רגע יצא. הוא אמר. לא! צריך לגנוב לי. קח את זה בחזרה. רציתי לספר.
אז זה נראה שרק אני ואתה נשאר. כן, הנה לו הוואטסאפ. חבל אנחנו מצפים את גבולות והיינו עושים עוד איבנט. כי יש לי 2 בומברדינו. איזה איבנט? לבומברדינו. קרוקודילו. נכון, לא הסברתי לך על זה. לא הסברתי לך. זה השם שלי, אם מישהו רוצה לשלוח לי חברות. יש כאן פרולי פרולה, קניתי. לא, גרוע, בסדר, מתחילים עושים. הנה, לא משנה. זה טטטטטה. זה טטטה סאולה. זה טטטטטה. זה טטטטה סאולה. אז מה שזה, זה טטטטה סאולה. טטטטטה סאולה. מחקתי את הפרולי פרולה, גרוע. כמה זמן יש לך במכונה? 8 דקות. יש לך ריבר? אתה יכול לעשות ריבר? לא. כאילו אני יכול לעשות, אבל הדברים מהמכונה ייעלמו, לא? אמרתי את זה. כן, ואל תעשה ריבר, ואני צריך לקחת את זה שלי. אל תעשה, אני צריך לקחת. הנה, יש פה טונק סאו, אתה צריך אותו, לא? אני גם ככה לא עושה ריברט עכשיו. אני אעשה בעוד 7 דקות. אז בינתיים תשאיר לי אותו לכסף. טוב, אפילו לא גנבתי. חברים, בוא נגיע ל-12 לייקים כדי שאני אעשה ערוץ רובלוקס. ננסה לשבור את מטרת הלייקים שיש לנו. יש כאן בומביני גוזיני. זה מי ששמת במכונה רק לקרוא. למה לא יוצא משהו טוב? אמור לצאת עוד, יש לך למעלה עוד 2 דקות יצא לג'נדרי ועוד 7 דקות יצא. אני צריך את טריפי טרופי. טריפה או טריפי טרופי? אני צריך את טריפי טרופי, לא יודע, כתוב לי בריבר. יש לך טונק סאור? כן, היה כאן, קודם. אז למה לא לקח? הנה עכשיו תקנה אותו. כבר קניתי אחד. יש... לא שמתי לב. איפה אתה להסביר? כאן. שתעז לגנוב לי. לא, רק מציץ. נו, טריפי, צא כבר. הוא צריך לעשות גם וידאו. אני לא יודע אם אמרתי את זה, אבל בואו נגיע ל-12 לייקים כדי שאני אעשה ערוץ רובלוקס שיקראו לו דרגון בלוקס. אמרת את זה. אבל לא אמרתי שיקראו לו דרגון בלוקס. הם כבר ידעו. טוב, בוא. נגמר הסרטון עוד מעט.
ייגמר הסרטון עכשיו. תעמוד לידי פשוט. אוקיי, אז חברים, מקווה שנהנתם מהסרטון. נתראה בפעם הבאה, אז יאללה ביי!